מה עושה אדם שפתאום באמצע החיים מגלה שהוא מתעבר? הולך לרופא ומגלה שמדובר מחלה תורשתית, הנגרם כתוצאה ממוטציה, שהיא סוג של שגיאת כתיב במידע הגנטי שלו. את המחלה הוא קיבל משני ההורים שלו, פוגעת באחים שלו, ואולי תעבור לילדים שלו. אותו אדם רוצה לגלות אם יש תרופה למחלה, מה הגורם שלה, ואם היא תעבור לילדים. זה הולך לגנטיקאי, ותקווה לגלות את הגורם הגנטי למחלה. רק הסקירה הגנטית הראשונית, שפוסלת מעט שגיאות כתיב ב-DNA, תיקח מספר חודשים. החידוש המרכזי במחקר שלי היה שפיתחתי שיטה שמייעלת את תהליך הסקירה הגנטית הראשונית לחולים במחלות ניוון רשתית. בעוד שהיום למצוא או לשלול שגיאות הכתיב המוכרות במחלות אלו לוקח חודשים ולעיתים אף שנים, בעזרת השיטה שלי ניתן לקצר את התהליך לשבועות ספורים בלבד. כמובן שבמחלות מורכבות ונדירות עדיין ייקחו לנו שנים עד שנמצא את הגורם הגנטי, אך כבר קיצור תהליך הסקירה הראשונית מקרב את החוקרים מהר יותר למציאת שגיאות הכתיב המורכבות. קיצור הזמנים עוזר לנו להגיע מהר יותר לטיפול המחלה ולהתמודדות איתה. כדי לתכנן את השיטה, בחרתי את שגיאות הכתיב הנפוצות ביותר במחלות אלו, ותכננתי מערכת פשוטה וקצרה, כך שבסופה, תוך מספר שבועות, ניתן לגלות האם ל-96 חולים יש את שגיאות הכתיב האלו במידע הגנטי שלהם. את המערכת הרצתי מספר פעמים על מנת לאתר ולתקן תקלות, כך שבסופו של דבר הגענו למצב האופטימלי. עד היום הורצו במערכת 225 חולים חדשים, מתוכם ל-42 חולים נמצאה שגיאת הכתיב ב-DNA, כלומר נמצא הגורם הגנטי למחלתם. בעזרת השיטה שלי, אותו אדם שתיארתי בהתחלה יוכל לגלות מהר יותר מה הגורם הגנטי למחלתו, יפנה מהר לטיפול ואולי יימנע מלהביא ילדים חולים.